יש אנשים שיודעים לתקתק, ויש אנשים שפותרים בעיות. אבל כל ארגון חייב אנשים שאפשר לבנות עליהם. הכירו את אברהם הבונה אדגר, מנהל פרויקטים באגף בינוי בתחזוקה. אברהם כשלוקח על עצמו משימה, הוא יעשה אותה על הצד הטוב ביותר, בנייה באיכות מאוד מאוד גבוהה וראייה כוללת של כל מה שנעשה באגף. בינוי מחדש, כל השיפוצים, כל השילוב של הבניין והמעבדות והאורה, זה אברהם אדגר, הוא ממש מצטיין בעבודה. הוא בחור מאוד חרוץ, ואם יש מישהו שאפשר לבנות עליו, זה באמת אברהם. אפשר לבנות על אברהם, והוא בונה אותנו. אברהם, תודה. עם אברהם אדגר, יש על מי לבנות.